רואים משהו? זה נראה... נמצלם? הישרדות 2023, אנחנו מתחילים! הפריים שלי זה שמאל בדרך כלל. דבר ראשון, חומר אנושי מחריד. כולם מדהימים קודם כל. מחריד, מזעזע, זוועות. כולם רוצים בטובתם של כולם. מה זה? היידה, הישרדות! מה הבאתם לי לפה? בתכלס, עומר לידור נותנים עבודה. זקוף. הבנות עושות את כל המסביב. בתכלס אני מציתי, חם לי. אמרו לי, וזה, תגידי, הישרדות, אסטרטגיות, אבל הכי לא. באתי מוכנה, ספתתי על כל אחד משגרת הבוקר שלו, הם אוכלים לארוחת הבוקר. אני לא רוצה שנאכל אורז, אני אשמח שנאכל קוסמת. מתי הם נוסעים לעבודה? באיזה רכב? את הבנת לאן הגעת? משהו שהוא בייסיק. נזכה, לא נזכה, לא מעניין אותי. מה הסיפור פה? בריתות, נכון? תפסתי את דריו באיזה פינה, עשינו קריצה אחד לשנייה, מיד הבנו שאנחנו עכשיו בברית הולכים ביחד עד הסוף. נראה לי אני הולך עם צעיר, גם ככה כאילו אנחנו פה בטבע, כיף פה. יש לה זאתי, היא חושבת פה היא באיזה עוד ביבום צ'קלק על כולם. אומייי! חושבת שהיא בבריתות עם כולם. אני הצלחתי לעשות בריתות עם כולם. מחיה בסתרת. אולי אני אהיה עם דריו. לא יודעת, גם תאיר יהיה איתה ממש מצחיק, דריו ממש יהיה טוב בלהכין את המדורה, לא יודעת. קשת ההוא, דריו גם, לא סגורה על השם עדיין. ההוא כל יום איך שיורדת החמה, כל הידע שלו באסטרונומיה מתפרץ החוצה, רוצה להסביר לנו, העגלה הגדולה, הדובה הקטנה, אבל אחי אני לא אכלתי שבועיים, איזה עגלה בראש שלך. טוב, בשבט הזה יש שני גברים חסונים וחזקים, ואלו דריו ואני. הברית של דריו ותאיר מתחילה להוות בעיה. אני חושב שזה מתחיל להיות יום רציני. תאיר, הבעיה היא שהיא בדיוק כמוני. היא קלטה, שתינו חזקות בשתי הבריתות, היא עושה בדיוק מה שאני עושה, מזגזגת בין השבטים, רק הבעיה שהיא עושה את זה הרבה יותר טוב. זה ברור שתאיר ודריו ינצחו, הם ככה. הברית שלהם זה לא משהו שאפשר להתחרות בו, לא ראיתי דברים כאלה. קיצר, עם שניהם אני אגיע לגמר, מושלם. שם אני אצטרך לבחור את מי אני מעיפה ועם מי אני נשארת. מה זה משנה? מבחינתי את שניהם אני מעיפה ואני רוצה אני להגיע למקום האחרון. תאיר ודריו, לתחושתי הם יקחו את העונה, אנחנו בברית, אנחנו ככה, אנחנו שלישייה. ככה הם אמרו, אנחנו בוודאות שלישייה. לא רק הם, כולם. אני בברית אחת גדולה, כולנו ברית. טוב. בסדר, אפשר. ואני אפילו חושבת שכאילו תצא מפה אהבה. דריו ותאיר, אמנם הם כזה בשבטים, תצא מפה אהבה וזה מדהים. זוג נורא חזק, דריו ותאיר. הם באו ביחד, הם יודעים מה היתרונות והחסרונות של כל אחד. אני אקח אותם, אני אהפוך אותם להיות הבסטי שלי, עד לגמר. ברגע שהם הופכים להיות חזקים מדי והופך את הקערה על פיה ומדיחה אותם. נראה לי מקרה אבוד. אולי. אני באופן אישי פחות התחברתי, ואני אשמח להתקדם פשוט לוועילת המודחים. הגיע הזמן להוציא לדרך את הגמר הגדול. קבלו את מנחה הישרדות, גיא זוארץ. ערב טוב! ברוכים הבאים לגמר הגדול של הישרדות! בערב נגלה סוף סוף מי יצא מכאן עם תואר נשוי ונשואה, עם קהל יקר, מי ייקח את זה? קבלו את הזוכים הגדולים של הישרדות 2023, תאיר ודריו. בואי להדליק לי אור, בואי לקבל את האור שהוא אוהב. ניסי אותו לעלות על מוניות ולעשות רונדלים.
רונדלים, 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 רונדלים. החלום של הפרארי, אבל אין קומבינה. פתח לה את המונה, תל אביב ימינה. קח אותה לבר, שוב אותה רוטינה. 1000 ניידות, אבל אין קנטינה. בבוקר היא בהייטק, כסף דופק. וזה לא מספיק לה, אין לי ספק. אם אתה מזרים, אתה זרים ליידבק. היא לא תתאפק, כי כשיורד הלילה מחפשת חוויות. לא רוצה רגוע, היא רוצה רק בעיות. חותכת את העיר כמו השליח של הוולט. תפסיקי לעלות על מוניות ולעשות רונדלים, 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 רונדלים. תפסיקי לעלות על מוניות ולעשות רונדלים, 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 רונדלים. חבורה של בננות עושות רק דווארות, אם יש הזמנה אני בא. עקב מינימלי, הסטייל מקסימלי, יוצאת מלא, יש לה סיבה. כי היא נראית טוב, צ'ק, וחברה שלה נראית טוב, צ'ק, וגם בלי אוטו בעלת עד לק, תביא לה כוס המחל שלה ריק. כשיורד הלילה מחפשת חוויות, לא רוצה רגוע, היא רוצה רק בעיות, חותכת את העיר כמו השליח של הוולט. תפסיקי לעלות על מוניות ולעשות רונדל, רונדלים, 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 רונדלים. תפסיקי לעלות על מוניות ולעשות רונדלים, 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 רונדלים.